היי חברים, אז בסרטון הזה אני רוצה לשתף אתכם. אם יש לכם מרפסת בבית, אז איך להפוך אותה לבונבון. כן, קצת אפור פה, קצת יבש, משעמם, יכול להיות גם אצלכם, ואתם רוצים לשדרג את המרפסת שלכם שתהיה קצת יותר יפה, יותר מזמינה, יותר פורחת, עם צמחייה, עדניות, עציצים. אז בסרטון הזה אני אשתף אתכם על כל מה שהולך להיות פה. קודם כל אנחנו נעשה פה דשא סינתטי, תוחם, חלוקי נחל, עדניות, צמחייה, מערכת השקיה, כל הדברים האלה. אבל לפני זה חשוב לעבור על הבעיות והדברים שיכולים להיות פה במהלך הבנייה, בשביל לדעת לפתור אותם מראש. וכמובן הבעיות שיהיו במרפסת הזאת, רוב הסיכויים יהיה אצלך במרפסת אותו דבר, אז חשוב שתקפיד לפתור את הדברים האלה, כי צריך להתחשב פה בניקוז של המים, בניקוז של העדניות, של ההשקיה, בנושא של ההשקיה, שיהיה ברז, אם אין ברז מה עושים, דשא סינתטי, איך להתקין דשא סינתטי על ריצוף, איך לעשות לו תוחם, וכמובן איזה צמחייה מתאימה לפה, ואיך לעצב הכל שיהיה פיקס. אז בואו אני אעבור איתכם פה רגע על הדברים שהולכים להיות כאן, אני אסביר לכם על הבעיות שצריך להתייחס אליהם מראש, ונמשיך משם את הסרטון. דבר ראשון, חשוב מאוד להקפיד בעצם על הניקוז של המרפסת שלנו. אז במרפסת הזאת היא מרפסת די גדולה, היא 16 מטר על 6 מטר. אם יש לכם משהו כזה, מעולה, זכיתם. אם לא, לא נורא, הניקוז אותו דבר. מבחינת נקודות, יש לנו כאן נקודת ניקוז. זה בעצם הפתח ניקוז שלנו, ואליו כל המים שיורדים מהגשם מגיעים לפה. אז אנחנו צריכים לדאוג לזה שהמים שהולכים לשם ילכו לניקוז. כמובן למרפסת יש את השיפוע כבר, שזה הקבלן המבצע בנה. עכשיו מבחינת הדשא, לפרוס הדשא פשוט על הריצוף, על ההדבקה שלו. את ההדבקה של הדשא אני אשתף אתכם בהמשך. מבחינת הדשא וזרימת מים אין עם זה בעיה. הדשא מים מחלחלים דרכו ויכולים לברוח בקלות. עכשיו בנושא של התיחום, אנחנו צובעים פה את הקורות עץ, זה 10 על 10, קורות אורן, שהם יהיו בעצם התיחום שלנו. עכשיו הם ישבו ויתחמו לי את הדשא. מה המטרה שלהם? מעבר לתחום דשא, בצד השני שלהם יהיה ערוגה עם חלוקי נחל, שכל המערכת השקיה תהיה מוסתרת מתחת, וגם הניקוז לעדניות, הכל יהיה מוסתר מתחת, שבעצם אתם לא תראו את כל הבלגן הזה שהולך להיות שם. עכשיו בשביל שלא ליצור בעיה עם הניקוז של הדשא והחלק הזה שכן יוכל ללכת לשם כתיחום, הקורות האלה ישבו על ספייסרים בגובה של סנטים, אני אראה לכם בהמשך למה אני מתכוון, כך שהמים יוכלו לעבור מתחת בקלות ובלי שום בעיה. דבר נוסף, הולך להיות פה כמובן מחשב השקיה, ובואו נמשיך לצבוע, ואז בהמשך אני אראה לכם בדיוק למה התכוונתי ומה שיתפתי אתכם. את הצביעה אנחנו עושים עם צבע ההידרומייל של יעקובי, גוון שחור, אטום. אנחנו רוצים שזה יהיה בעיצוב של הייטק. העדניות פה הולכות להיות שחורות גם. התיחום הולך להיות שחור, והחלוקי נחל, חלוקי שלג. בטח ראיתם מקודם כשהרמנו את כל הדברים האלה לפה. אז זה הולך להיות הכל שחור אטום. בשלב הזה אנחנו צובעים בעצם את הקורות 10 על 10 בצבע שחור אטום. זה צבע ההידרומייל של יעקובי, האמת אחלה צבע על בסיס מים. מתייבש מאוד מהר, גם לא רעיל, אין לו ריח מסריח כזה כמו שרוב הצבעים. הוא שומר על העץ מעולה, טיפה לדלל אותו עם מים, כי אחרת הוא ממש סמיך, ממש בקטנה לדלל. אז אנחנו צובעים את העצים, וגם חשוב להקפיד לא רק את מה שרואים, אלא לעבור על העץ בכל ההיקף שלו, כל הקורות, גם מה שהולך להיות למטה, לצבוע, כי מעבר ליופי הצבע בעצם שומר על העץ שהוא יהיה מוגן ממים, מזיקים, חרקים, כל הדבר הזה זה שומר עלינו, שומר על העץ שלנו. ובשלב הבא אני אראה לכם איך עושים את הספייסרים, שבעצם העץ לא יישב על הרצפה ויהיה בתוך מים וגם יחסום לנו את כל הניקוז. סיימנו לצבוע חברים. בעיקרון מה שעכשיו אנחנו עושים, אני הולך לתקוע מסמרי סיכה, מסמרי כיסא יותר נכון על הקרשים. כל מטר אני אעשה 2 אחד מול השני בצורה הזאת, וזה יגביה לנו את העץ מהרצפה, שהמים יוכלו לעבור חלק בלי יותר מדי בעיות, וגם שזה לא יהיה שקוע בתוך מים. זה המסמר סיכה, אתם יכולים לראות, מסמר כיסא, אז הכל סבבצ'יק. והם הולכים להיות בצורה הזאת, מופרגים פשוט ככה, וגם אני מחזק אותם עם קצת סופר 7 עם דבק. עכשיו בחלק השני יש לנו פה בעצם, אתם רואים, כל החלוקי נחל שלג, יש לנו פה את
את הטוף שכבר שמנו בצד, ויש את התיחום, ותכף נעבור למערכת השקייה, ובדיוק יראה לכם מה הולך להיות כאן מבחינת ההשקייה, ואיך מחברים את זה, ואת כל האביזרים שצריך, וכמובן הניקוז לעדניות, הניקוז לרצפה, לדשא, כל הדברים החשובים האלה. טוב, אז עכשיו בעצם סיימנו לצבוע כל הקשקושיאדה הזאת, סידרתי את זה לפי הסדר שאני צריך. אנחנו הולכים לעשות פה תיחום בכל היקף עם הדבר הזה. עכשיו לשלב הראשון אני רק הולך להניח אותם, ואז אני אדע בדיוק מה לחתוך ואיך לחתוך, נסמן לי את זה. נחתוך, ולפני הקיבוע הסופי נעשה את המסמר כיסא, שייתן לי מרווח של סנטים, שהמים יוכלו לעבור בקלות. עכשיו שימו לב, העץ בדרך כלל מגיע מודבק, אז את החלק עם ההדבקה תשימו לפי האורך, שלמעלה הוא יהיה ישר ויפה, ולא ביבין, הוא לא מתאים לי פה מבחינת האורך ארוך מדי, אז כבר צריך לחתוך מעכשיו. אז בואו נעשה את זה. אני רוצה לשמור על מרווח של 90 סנטים מהקיר, והעדנית עצמה היא ברוחב 40, זאת אומרת יישאר לי סביב ה-40, בואו נגיד 50 סנטים של לחלק לשתיים, זה 25 ו-25 מכל צד, שזה מעולה. אז בואו נמתח פה קודם כל 90. פה סימנתי לי 5 ו-6, ולמה עשיתי 5 ו-6? הוספתי לו עוד 9 סנטים, בגלל שהקרש השני שבא ככה, אז יהיה לי את החפיפה בעצם. שאני רוצה שיהיה לי עוד 10 סנטים, בהמשך אתם תראו בדיוק למה התכוונתי. בואו קודם כל נחתוך את השטות הזאת. עכשיו את החלק הזה, עכשיו אני נותן סיליקון פה על הראשים של המסמר סיכה. שימו לב שאל תעבדו עם סיליקון רגיל, אלא קחו סופר 7 או משהו טוב איכותי. קדוח עם מקדח קרמיקה. בלי דופקת. טוב, אז ראיתם בחלק הזה בעצם מה עשינו. שמנו את הספייסרים, שמנו אותם גם עם דבק, וזווית לכיוון הקיר, חיברנו אותה לעץ. פה עם דיבל 7 ובורג עם שייבה, פה עם שיעורות ברגים לעץ, קוטר 6, שיהיו חזק, וזה מקבל לנו את הקורה בעצם לקיר שהיא לא תזוז, והדבר הזה לא יתעוות עם הזמן, ובואו נמשיך הלאה. נראה שזה גם כן 90, יפה. זהו, שמת בכולם?
בואו נהפוך את זה בעדינות. בצורה כזאת. עכשיו יש לנו את הזווית הזאת. והבורג הזה, אני אראה לכם תכף בדיוק. אנחנו עושים פה ככה. טוב, עכשיו לפינה בעצם איך חיברתי. לקחתי זווית ברזל, עובי 3 מילימטר, שמתי אותה פה בחלק האחורי, ונתתי בורג אחד ארוך, 6x20, דוך דרך הזווית, לקרש ולקרש הזה. זה בעצם פעם אחת תופס לי, ואחרי זה הוספתי עוד ברגים כאלה, 6x60, בשאר המקומות, שזה מחזק לי את זה עוד יותר. יפהפייה. בואו נמשיך. בחלק השני גם כן, אחרי ששמנו סיליקון על הראשים, הופכים את זה מסודר, זה מיושר, ונתחיל. טוב חברים, אז בשלב הזה עם התוחם סיימנו, שמנו אותו לכל האורך, קיבלנו אותו למקום. עכשיו לפני שמפזרים את החלוקים, שימו לב שגם בתוחם, בין התוחם לרצפה לכל האורך יש מרווח של סנטים, שהמים יוכלו לזרום חופשי גם מה שיגיע פה מאזור המדשה לכיוון הניקוז. עכשיו אני רוצה ליצור ניקוז לעדניות, שלא יהיה פה מטונף כל הזמן ומים ובלגן, שהם ישר ילכו עודפי מים. הניקוז זה חשוב גם מבחינת ההשקיה, זה חשוב גם מבחינת הגשמים. אם לא תעשו את זה, אז תמיד יהיה לכם כתמים שחורים על האדמה, המים בעצם שנוזלים, העודפי מים שמנגזים העדניות, וזה יעשה טינופת ולכלוך. מעבר לזה, אם לא תעשו ניקוז לעדניות ויעמדו בהם מים, אז הצמחייה שתהיה שם היא בעצם תירקב, גם מעודף מים, מחוסר חמצן, רטיבות, לחות, זה יעשה פטריות, ריקבון, והצמחים לא ישרדו הרבה זמן. אז חשוב בעדניות לעשות ניקוז, ואנחנו מחברים אותו לפה. איך זה יחובר לפה? זה צינור קוברה קוטר 40. אני אשתף אתכם בהמשך בדיוק איך זה הולך לעבוד. כרגע השלב הזה אני הולך לשים אותו בכל ההיקף, ומשם נמשיך הלאה. אז בואו נתחיל. חברים, אפשר לראות כבר את הצינור קוברה. המטרה שלו, הגנתי אותו לקיר שאליו מתחבר כל הניקוז של העדניות. אני תכף אראה לכם גם איך זה קורה. והמטרה של זה להוביל, יש לנו ניקוז פה, פתח ניקוז שם, שבעצם כל המים שבאים מהעדניות, מהגשם, מעודפי השקיה וכל האלה, באים לצינור ומחלחלים ישירות לפתח ניקוז, בלי להתפזר בדרך וכל הבלגן הזה, וליצור כתמים שחורים, רטיבות, ריח לא נעים, וכל הכי חשוב למטה שלשכנים יהיה גם יבש, אז זה בעצם ישר מוביל את המים לניקוז. עכשיו אני הולך לפרוס את הצינור השקיה כבר, אני גם כן אחבר אותו ליד הצינור קוברה, וכל החלוקי נחל אחרי זה יסגור לנו את כל הדבר הזה, וזה יהיה יפה ושווקסי. בואו נשים, זה צינור 16 עיוור, חום, שדרך אגב גם את הניקוזים לעדניות אני עושה מזה, אני אראה לכם תכף בהמשך איך זה קורה בדיוק. עכשיו, אחרי שפרסתי בעצם את הצינור, השארית שלו, אני עושה את זה כבר הכנות לניקוז של העדניות. יש לנו 25 עדניות, ואני צריך 25 חתיכות של חצי מטר.
לפי העין בערך. עכשיו אני רוצה להראות לכם את כל האביזרי השקייה בעצם, אני אסדר אותם פה יפה, ואז נתחיל, אני אעשה לכם הסבר קצר בדיוק מה זה כל דבר, ואיך זה הולך להיות בנוי, ואיך הניקוז, השקייה, המחשב, טפטוף, הכל הולך להיות מחובר ביחד. טוב, אז בשלב הזה אנחנו בעצם הולכים לעשות את המערכת השקייה עכשיו. יוחנן תפס לנו את הצינור השקייה, שאליו הולכים להתחבר מיקרו דריפ כזה, צינור נקרא, לא יודע איך זה נקרא, אבל 8 מילימטר צינור, יש כזה עיוור, ויש כזה עם טפטפות מובנות כל 20, בגלל שזה בעדניות, שלא להשתמש עם מיליון טפטפות וטפטפות אמצע וכל הכאב ראש הזה, אז משתמשים בזה. שימו לב שהחיבורים שלו זה קוטר 8 מילימטר, זה לא כמו הצינור מיקרודריפ השחור או הלבן שאתם מכירים, אז לא להתבלבל. יש לנו פה יתדות לתפוס את הצינור. המטרה של העיוור זה בעצם מהצינור 16 עד העדנית, אני מושך צינור עיוור, ואז אני מתחבר עם ה-T ומוציא צינור טפטפת של כל 16, מבחינת סוגר זווית פה סופית. אז לזה אין אביזר כמו לצינור 16, אז מה שחותכים חתיכה מהצינור 16 באופן הבא, אני אראה לכם בהמשך, ועושים קיפול, וזה הסוגר שלנו. מבחינת המחשב, זה מחשב חדש של אנטר, אין פה צג, הכל דרך הטלפון, הכל דרך בלוטוס ווי-פיי, מחשב מעולה, אני אראה לכם אותו, וסת לחץ כמובן, טפלון. עכשיו פה זה ברז גן עם ברז למחשב, משהו מאוד נוח, מאוד יפה, מאוד קומפקטי גם, חוסך לכם הרבה התפצלויות מכוערות וברזים גדולים, שבעצם זה גם נותן לי מענה לברז גן, וגם נותן לי מענה למחשב, אם אני רוצה לסגור או להדליק את ההשקייה שלו. זה טיפול של החזקה. כמובן, יש לנו את התופסנים האלה שאנחנו מתקים איתם את כל המערכת לקיר, ויש זוויות לצינור 16. למה כל כך הרבה? אני תכף אשתף אתכם. בעיקרון, הניקוז לעדניות, איך הוא עובד? אני לוקח חתיכה של צינור 16, מחבר אותה לזווית. החלק הזה מתחבר לי לתוך הצינור קוברה, אני קודח חור, הוא מתחבר לי לשם, ואז יש לי מחבר כזה. אני מחבר את זה בצורה הזאת, מכניס אותו, כמובן כשהוא קדים אז אני אחתוך את זה למידה המתאימה, כרגע אני רק מראה לכם, מכניס, מהדק, וזה מתחבר לי לתוך העדנית. יש פה הברגה, בעדנית קודחים חור, יש פה גומייה, זה נכנס לתוך העדנית, בתחתית של העדנית יש כמובן טוף, ומתוך העדנית סוגרים את זה, ואז בעצם העדנית שלנו מחוברת לניקוז של הצינור. באופן הזה זה עובד. כמובן יש את הדבק לדשא סינתטי בשביל התפר, אני אראה לכם בהמשך. מה יש לנו עוד? מבחינת פילטר, פה אין צורך בפילטר, בתוך המחשב הזה יש כבר פילטר מובנה, ובגלל שזה טפטפות קטנות ואין שם צינורות גדולים וזה, אז אין צורך בפילטר הגדול האפור הזה שאתם מכירים, זה עושה את העבודה. כמובן הסוללות פה ישר תוציאו לפח, לך תדע כמה זמן זה היה פה, תנו סוללות נורמליות שיחזיקו לכם הרבה זמן ולא יהיה הפתעות. ובואו נתחיל לחבר את המחשב עכשיו. טוב, אז פה אני הולך לעשות את המחשב. פה קודם כל נתחיל לפתוח את החיבור. המים כבר סגרתי. יפה. הופה, אז דבר ראשון ברז גינה וטפלון. אגב זה רק לפטנט, אנחנו משתמשים באחד כזה, במקום לעשות פה T, ואז ברז אחד לשם, ברז אחד לשם למחשב, וכל הכאב ראש הזה, אביזר אחד יפה ושווקסי. קודם כל וסת לחץ. עכשיו שימו לב שהווסת לחץ לפי הכיוון אמור להיות פה חץ, פלואו למטה, אתם רואים פה חץ, תקפידו על זה. מחבר את הווסת שלי. הכל בכוח יד, לא להשתמש פה בכלים כי זה אביזרי פלסטיק, תדקו חזק מדי. זה פשוט תחשו את ההברגה והוא יישאר לכם ביד. עדיף לפעמים להדק קצת יותר, עוד קצת ועוד קצת, ולא להדק חזק מדי פעם אחת ולשבור. עכשיו פה
בואו נחבר את האביזר. עוד קצת, תשרוד. יש! נפתח למים, נראה שזה פה. עכשיו מבחינת המחשב, שימו לב פה, לפני שאתם מתקינים אותו, למרות שהוא גם מסתובב, אז זה לא בעיה. בואו נפתח, נכניס את הסוללות. אתם רואים פה, כשאתם תצטרכו לחבר את הווי-פיי, יש בעיקרון אפליקציה שאתם מורידים, ואז יש פה מספר סידורי של המחשב, SN411C, אתם תצטרכו להזין את זה באפליקציה, אז פשוט מראש תצלמו את זה, ואז לא תצטרכו להתעסק עם הדבר הזה. יהיה לכם את זה שמור בטלפון. יפה, 411C. להתחלה שלו אנחנו צריכים לשים לו את זה. זה המחבר הזה, לצינור 16, שלפה אנחנו כבר נחבר את הצינור. גם כן הכל בכוח יד, שימו לב, בלי כלים מיותרים, לא לעשות נזק. בעדינות, עדיף להדק עוד מעט, מאשר יותר מדי ולהרוס את ההברגה. יפה. אז אני צריך את הניפל שלי. Where is my nipple? My nipple is... Where is my nipple? אני צריך ניפל. זה הניפלס שלנו. הוא בא פה ובא לפה. בואו נהדק אותו עם תפלון. אני הולך לפתוח את המים הרכים. חיברתי בעיקרון, הדלקתי את המים, בואו נראה שזה עובד. זה עובד. ופה עובד ולא מטפטף. בואו נוריד את האפליקציה למחשב ונראה איך השטות הזאת עובדת. הופה! רואים? הופה, אתם רואים? עכשיו אני יכול לכוון פה גם הרבה דברים, אני אסביר לכם לעומק בשלב יותר מאוחר בדיוק איך לכוון את זה, איך זה עובד וכל הדבר הזה. וכמובן אני רוצה להדליק את המחשב, מדליק אותו דרך הטלפון, לסגור, סוגר אותו דרך הטלפון, תוכניות, טיימרים, מחזור, לוח זמנים, כל האופציות האלה, אני גם לא חייב להיות ליד, אני יכול להיות איפשהו במקום אחר, וזה עובד, אז לייצ'יק אם אהבתם. יאללה, מחשבצ'יק עובד, ועכשיו נמשיך לחלק הבא, חברים. זהו. טוב, אז מה שקורה עכשיו, המחשב כבר מחובר, ההשקיה מחוברת, צינורות האלה שאתם רואים בולטים, זה בעצם הולך להתחבר לתוך העציץ עם האביזרים האלה, ששיתפתי אתכם מקודם איך זה עובד. כשאני אחבר אותם אני אראה לכם במפורט. והתחלנו בעצם לפזר את החלוקי נחל. קחו בחשבון חלוקי נחל שלג, השקיות הקטנות, על כל מטר מרובע צריך 3 שקיות, אז תזכרו את החשבון הזה, ואם אהבתם בינתיים, לייצ'יק. ודרך אגב זה יוחנן, תכירו אותו בהמשך הסרטון, הוא אחלה איש, גנן שאני עובד איתו כבר לא מעט שנים. מאוד אוהב את העבודות שלו, ודרך אגב הוא גם גוזם עצים מוסמך, אז אם יש לכם עץ וכאלה לעשות גיזום, אתם יודעים עכשיו למי לפנות. טוב, אז עכשיו בעצם אני רוצה להראות לכם בדיוק איך זה עובד, ואז אני אמשיך לחזק את החלוקי נחל ונסגור את הפינה הזאת, ונעבור לחלק היותר מעניין, איך להניח דשא סינתטי על ריצוף במרפסת, ותוכלו לדעת את כל הדברים האלה, לעשות בעצמכם. פה זה הפינה שלנו בעצם, עם המחשב השקיה. הכל מופעל דרך בלוטוס, תראו איזה שווקסי הכל פה נראה, מחבר, זווית,
מחשב, וסת לחץ, המחשב הוא עם פילטר, ויש את הברז גן משולב עם ברז מחשב, שזה ממש ממש נוח ויפה, והכל פיקס. חיברנו, עכשיו פה אתם יכולים לראות בעצם את התיחום שלנו, בתוך התיחום יכולים לראות את הצינור קוברה, שהוא בעצם הניקוז שלנו. מהצינור קוברה יוצאים הצינורות האלה, שפה יהיה אביזר שהראיתי לכם מקודם, שמתחבר לעדניות עם גומיה והברגה, שהמים נכנסים לפה מניקוז וישר הולכים לבור ניקוז. ליד זה יש את המחשב, את הצינור של המחשב השקיה, שאליו התחברו כל הטפטפות, ואנחנו יכולים ללכת לראות עד ההמשך, ונשאר ככה. עכשיו מאוד חשוב לשים לב, אתם רואים כאן, יש לנו מרווח פה בחלק הזה, יש מרווח של סנטים, זאת אומרת כל המים שבאים בדשא הם עוברים חופשי מתחת וגם הולכים לתוך הניקוז שנמצא שם. שימו לב, בכל האורך של הקרש, כל התיחום שלי מוגבע בגובה סנטים, הוא גם לא יושב בתוך המים וגם המים יכולים לעבור בקלות. בחלק הזה שימו לב לעשות שונה מאיתנו, פה יש זמן המתנה של שבוע וחצי עד שהעדניות והצמחייה הגיעה, לכן פיזרנו את החלוקי נחל ועשינו את כל הדבר הזה שיראה אסתטי במהלך הזמן המתנה. אתם כמובן קודם כל תפזרו את העדניות, רק אחרי זה את החלוקי נחל. בנוסף הדשא עדיף לעשות אותו אחרי שסיימנו את כל השתילות והבלגן והעבודה המלוכלכת, לאט זה יחסוך לכם כמה שעות עבודה. טוב חברים, אז בשלב הזה בעצם אנחנו הולכים להניח את הדשא סינתטי. דשא סינתטי פה יהיה בתוך המסגרת, אז פשוט מניחים אותו על הריצוף. מבחינת ההשקיה או הניקוז, הכל כבר דאגנו, ראיתם לפני זה בסרטון. דשא פה הוא רוחב 5 מטר, אז לקחנו גליל של 3 וגליל של 2. אנחנו נתחיל מהגליל השלישי של ה3 מטר, ואז נעבור לגליל של ה2 מטר. עכשיו את כל ההדבקות, חיבורים וכל זה אנחנו נעשה סופית רק אחרי השתילה בעדניות, בשביל לא להסריח הכל. אבל עכשיו נפרוס את הדשא ואתם תוכלו לראות גם איך עושים את זה. שימו לב שבדשאים יש את הפס חיבור, לא תמיד יש ולא בכולם. לפעמים יש אותו, לפעמים אין אותו משום מה, זה משחק. פה יצא ככה שבדשא הזה יש בשתי הצדדים פס חיבור, בדשא הזה יש לי בצד אחד פס חיבור, ואנחנו מסודרים. שימו לב לכיוון. חשוב להקפיד, זה שתי גלילים שונים, אז להקפיד על הכיוון שיהיה אותו דבר, אחרת יהיה צבע שונה.
Well, when I woke up, she was looking at me. She told me I've been cheating on her in her dream. Lord, it wasn't a thing I could do or say to change her mind any way. She told me things was gonna change. If I wanted her, I couldn't stay the same. So I stopped going out on Friday nights. I stopped drinking with the boys. Yeah, everything she asked, I left in the past just to try to bring her joy. For the record, it can't be understated. All I've been domesticated. She told me top off her Jeep, the one I bought her when I sold my old GT. And I bumped in to my good friend, and he asked me where the hell had I been. So I told him what she told me. If I didn't change, she was gonna leave. So I stopped going down on Friday nights. I stopped drinking with the boys. Everything she asked, I left in the past just to try to bring her joy. For the record, it can't be understated. I'm domesticated. But when I got home, she sat me down, said she wasn't happy and she wanted out. Everything about the man she once loved is long gone, baby, and it's all because I stopped going out on Friday nights. I stopped drinking with the boys. Everything she asked, I left in the past just to try to bring her joy. For the record, it can't be understated. Lord, I've been domesticated. Lord, I've been domesticated. All I do is stay at home all damn day.
כאן אתם יכולים לראות איך הגינה נראית אחרי חצי שנה, שכל הסלסלי כסף סיימו את הפריחה. אחרי זה ניקיון, גיזומים, החלפת פרחים. פה זה כבר אחרי שנה עם עונתיים חדשים, הכל פורח, הכל יפה, הכל פיקס, בונבון. זה מערכת השקיה נכונה, עבודה איכותית ותכנון חכם. בסרטון הבא נעבור על כל הצמחייה בגינה הזאת, איך אתם שומרים עליה, קודם כל איזה צמחים זה, איך מטפלים בהם, ובכללי איך שומרים על מרפסת גן שתראה פורחת ויפה לאורך זמן. אז תישארו מעודכנים וירשמו לערוץ.